אחי, מה זה? מי סיפר אותך פעם קודמת? למה? אחלה ספר, פה בהמשך הרחוב, גם לוקח פחות ממך. לא אני אבוא. נכון, אתה... נו, אחי, מה יש לך? אתה לא רואה אני בטלפון? אחי, תספורת. שב בלי לזוז. אני בטלפון. נו, בראשי, איך יצא? תעלה לי את זה קצת. למה אתה אומר עכשיו, אחי? אבל סיימנו. אבל זה... היית אומר בתחילת נו, תספורת. דקה, אבל זה דקה לוקח, נכון? דקה, נו מה. יאללה. תגיד, שלב, אתה יכול להוריד לי קצת מהפוני קצת? כן, בטח. לא ככה, זה הרבה מדי! מה, אתה רציני? מה, אמרתי לך קצת, אחי, מה יש לך? לא, לא! לא! נו, איך אנחנו? וואלה, אחי, לא כל כך סגור על התספורת, אחי, זה... למה, מה יש לך? תראה איזה דירוג, אחי. אתה יודע, אחי, אתה לא כזה משהו... יאללה!